ואם אנחנו כבר מדברים, אני הבאתי אז את הבקבוק יין עם הדבר בפנים כזה. יש איזו תשובה, אבל לא, אתם יכולים לצאת עם שיעור של 50 שקל כזה. והיה שלי מבחינה רפואית. צריך תשובה לרופא, תגיד שזה שופט במחלקים, לא מסוכן, חס וחלילה. זה מה שאני אומר. אני הייתי נחמד רק הבאתי את זה ככה, לא באתי עם כל מה שלא עורכי דין. גם אפשר ככה. אז אני מבקש תשובה, לא... אני לא צריך לרוץ אחרי.